שלום לכם, איתנו באולפן הכלכלן שלמה מעוז. שלום שלמה. שלום, שלום. אנחנו בעיצומה של המלחמה ותקופה כלכלית מורכבת, ולמרות כל זאת, באופן יחסי הכלכלה הישראלית נראית במצב חיובי. איך אתה רואה את זה מנקודת מבטך? אני אגיד לך שצריכים לזכור, יש דיכאון אמנם, אבל המשק הישראלי הוא אחד החזקים ביותר בעולם היום. פרט לישראל, שאני רואה אותה צומחת בשיעור חד בשנה הבאה, וכרגע ארצות הברית, כל העולם בקיפאון. באירופה היום יש מיתון וקיפאון. יפן, גם כן סוג של מיתון. סין ממש במיתון. זאת אומרת, צומחים, אבל צומחים בקצב מאוד איטי. אז שתי הכלכלות היחידות בעולם, חוץ מישראל שצומחות היטב, זה הודו, שישראלים לא שמים אליה לב, צומחת 7-8% לשנה, וארצות הברית שקצב הצמיחה שלה הולך וגדל, ועם הבינה מלאכותית AI היא תמשיך ולצמוח חזק. ישראל היא גם בתחום, הרי אמרנו ההייטק, תצמח מצוין בשנה הבאה, כבר היום אנחנו רואים ניצנים לחוזקה של ישראל. שאיך אתה רואה את הניצנים האלו? קודם כל, אם תיקח מספר נקודות שהן מאוד מאוד חשובות, תסתכל את הגיוס, אפילו של הסטארט-אפ ברבע הראשון של השנה, 1.6 מיליארד דולר, עכשיו, ברבע הראשון של השנה, שהסתיים עכשיו, עלייה של 10% לעומת הרבע האחרון שהייתה בו מלחמה, ואתה גם רואה את מספר העסקאות עלו ב-34%. ככל שהעולם הולך עכשיו לבינה מלאכותית וישראל היא מעצמה, יבוא לפה עוד יותר כסף. תסתכל את שיעור האבטלה, שיעור האבטלה מאוד נמוך, חיכוכי, 3.2, 3.3, 3.4, מאוד חיכוכי. וחסרים איזה 120,000 אנשים היום, יש מקומות עבודה. זאת אומרת, יש עבודה, וגם אם תסתכל על החשבון השוטף, ישראל במצב בין הטובים ביותר בעולם. סיימנו שנה שעברה 5% עודף בחשבון השוטף. מעט מדינות נמצאות במצב הזה. כמובן שיש לך את נורווגיה, אבל זה תגמולי נפט אדירים. אבל בין המדינות, עם עודף בחשבון השוטף, אדיר. וברבע האחרון של השנה, היה לנו עודף עוד יותר גדול, מעל 10%. פשוט מדהים. אז זה נקודה שנייה. וגם אם תסתכל על הגירעון, שנכון שאנחנו נמצאים בגירעון, כי יש לנו הוצאות מלחמה אדירות, אבל אם תסתכל, יש לנו כבר עלייה חדה בצריכה הפרטית, ואתה יכול לראות את זה בעיניים, אבל יש לנו נתונים של עלייה חדה בצריכה הפרטית, שמביאה לכך ותביא לכך שהכנסות המדינה ממיסים, מע"מ, הכוונה בעיקר, זה מס עקיף, ילכו ויעלו כבר בחודשים הקרובים. נראה כבר במרץ, אפריל, נראה עלייה חדה מאוד. זאת אומרת, יש לנו חיוניות שאיננה במקומות אחרים. ועוד דבר אני אגיד לך שאנשים לא יודעים, יש לנו פה נשים, וזה סקטור שצריכים להתייחס אליי פעם ברעיון לחוד, שיעור התעסוקה של נשים מאוד קרוב לזה של גברים, והחיוניות שלהם והכוח שלהם וההשכלה שלהם כבר עברה את הגברים, וזה תרומה אדירה למשק הישראלי. אז הכל פה טוב, ולכן, נכון שהייתה מלחמה, ועדיין אנחנו בדיכאון, אבל אם תסתכל על מדד העושר, זו תוצאה, מקום 5 בעולם, מתוך 200 מדינות, 180 מדינות, מצוין. אז אתה אומר שמצב הכלכלי בסך הכל באמת חיובי, באמת כמו שאתה מציין, גם יש לא מעט נתונים שתומכים בזה. בואו נתייחס למחירי הדירות, בתוך כל הדבר הזה היה תקופה מאוד מורכבת אחרי המלחמה. לאיפה הולכים מחירי הדירות, לאן הולך שוק הדירות? מחירי הדירות נמצאים בירידה, אל תסתכל על המדד האחרון, שהוא לדעתי שם שגו בו. כי התפקיד של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה הוא למדוד את המחיר במזומן. מזומן, אני הולך קונה היום תפוח עץ, קונה ארון, כמה אני משלם עבור מזומן, בין קונה מרצון ומוכר מרצון. אבל הם בעצם, הלשכה לסטטיסטיקה פה, לדעתי אפילו עשתה טעות, והיא לא מדדה את מה שמסתתר מאחורי המחיר. אם קבלן שמוכר לאלה שצופים בנו כרגע, דירה ב2.5 מיליון שקל, הוא אומר לו, תן לי 5-10% תשאר בכניסה, בעוד 3-4 שנים, זה הנחה של מאות אלפי שקלים. אם הוא אומר לו, נתן לך עוד מטבח, ועוד מחסן, ועוד כל מיני דברים מוסיף, ו-air conditioner על חשבוני, בעצם כל זה שווה כסף. ולכן, זה מה שצריך למדוד. ולכן, מחירי הדירות כרגע, שנדבר איתך כרגע, נמצאים בירידה למעשה, ירידה ריאלית. ירידה, בטח ריאלית אפילו נומינלית. ואני חושב שהלשכה הסטטיסטיקה תתקן את זה, ואנחנו נראה המשך הירידה. כי חלק מהאוכלוסייה היא שייכת גם לסקטור של העצמאים, יש 650,000 עצמאים שהממשלה פוגעת בהם, שלא בצדק, זה נושא אחר, לא נדבר עליו כרגע. מספיק שיש לנו בשוליים ש50, 60, 70 אלף עצמאים נפגעים, אין להם כוח קנייה, הם כבר משפיעים על מחיר הדירות.
מי שהחזיק את מחיר הדירות, שים דבר, יש פה אבסורד מה שאני אומר, זה דווקא הפרוטקציונרים, עובדי המדינה והמוסדות הלאומיים וכל עובדי הסקטור הציבורי. 820,000 עובדים בסקטור הציבורי, הם מקבלים את המשכורת, מקבלים את הפנסיה, את הקרן השתלמות, את החופשות, הכסף שלהם מובטח. מי שקונה דירות בעיקר, זה מפליא, זה הסקטור הציבורי, אלה שעובדים בסקטור הציבורי. אבל העצמאים ייפגעו, לא מדבר על האנשים החזקים בהייטק, כמובן שהם קונים. והשאר ביניהם נמצאים, לכן אני רואה את המשך הירידה במחירי הדירות, אני פה לוקח כמובן סיכון, כי כולם, אני הרי גם לא קבלן, אין לי אינטרסים. ודבר נוסף, צריכים לזכור שהריבית עדיין, הריבית היא גבוהה, וגם היא תרד יותר באיטיות ממה שחושבים. כי האמריקאים יודו את הריבית, אנחנו תלויים בריבית האמריקאית, אפשר להגיד כמה שרוצים, כל העולם, לא אנחנו, כל העולם תלוי בריבית האמריקאית, אולי היא תפחת ביוני, ורוב ההפחתה תהיה בשנה הבאה, עדיין הריבית לנטילת הלוואות, קרי משכנתאות, היא מאוד יקרה. כשאתה נוטל משכנתאות יקרות, אתה בעצם מכביד על עצמך, אסור לקחת יותר משליש מהשכר נטו של המשפחה. אם אנשים משתכרים ביחד, שזה הרבה כסף, 30,000, אז אפשר עד כ10,000. 10,000 מקסימום, לכן אלה שלקחו, נטלו יותר, הם ייפגעו, בינתיים הבנקים, אתה לא רואה את זה בדוחות של הבנקים, כי הבנקים בעצם רושמים, בגלל שהבנק ישראל אמר להם, אתם יכולים לרשום דחייה, אבל עד כמה ידחו, ברגע שהמלחמה תסתיים, או עוד חצי שנה אפילו, בכוונה אני אומר, מתי שתסתיים, יבוא הבנקים ויגידו להם, תחזירו לי את הכסף, וברגע שאין להם כסף, ובעצם אלה שלא עמדו בתשלום המשכנתאות, מספרם יגדל, וחלקם יאלצו מה לעשות, למכור את הדירה, מה יקרה למחירי הדירות, ירדו. אז אתה לפי מה שאתה מציין, המחירים בירידה, אתה גם, אם היית עכשיו צריך להמליץ לאנשים האם לקנות דירה, אז מה היית ממליץ להם להמתין? אני פה מבדיל בין שני סוגים. מי שרוצה לקנות דירה, להקים משפחה, משק בית, שיקנה מקום לפי יכולתו, כפי שאמרתי. להשקעה, כמובן שזה לא אפיק השקעה. הנטייה הפרימיטיבית, לקנות דירה, מה שנקרא באנגלית tangible, שאני יכול להחזיק אותה, את הבניין, את הדלת, את המטבח. השוק ההון נותן לך הרבה יותר. תסתכל רק ברבע הראשון של השנה, ה-S&P 500 הניב 10%. רק ברבע הראשון של השנה. לא נדבר על הנסדק, מה שעשה בשנה האחרונה, 33, אני לא אומר לקחת סיכון, אבל ההשקעה הכי פשוטה, בשוק ההון, נותנת לך יותר. המחלה הזאת, המחלה לקנות דבר שאתה יכול לאחוז בו, בית להשקעה, מה עוד? זה דבר טיפשי מאוד. כי מחיר החדירה לבית להשקעה הוא בין 10 ל-12%. יש לך לתת למדינה 8%, למתווך, לעורך דין וקצת כמה תיקונים. זאת אומרת, מה אתה אומר לעצמך? אני קונה בית, דירה, במשך 4 שנים אין לי הכנסה כדי לשחוק את ה-12% האלה, אני מתחיל לקבל יילד, תשואה, רק מהשנה החמישית. זה, מה הגאונות פה? אבל זה, האפיק הזה הוא יותר פרימיטיבי, לקנות דירה להשקעה, שהמחירים תמיד יעלו. ואני אגלה לך סוד שאף אחד לא ישמע, המחירים לא תמיד עולים. בין 1997 ל-2007, מחירי הדירות בישראל ירדו ריאלית ב-25%. זה אנשים לא יודעים, לכן אני אומר להם, אלה שמביטים בי, מחירים, מה שעולה גם יורד. אז אתה אומר למעשה, ויש איזשהו שלב שאתה כן תראה, אתה מעריך שתבוא התאוששות, או שאתה עדיין אומר, זה קשה לצפות את זה? בשנה הבאה אני רואה התאוששות, כי הריביות תרדנה, האוכלוסייה ממשיכה לגדול, עוד מקימים משקי בית, ויש נטייה נוספת שהיא, צריכים לזכור שאחרי מלחמה, הנטייה להתחתן והנטייה להתרבות, זה לא ישראלי, זה בעולם, בהיסטוריה, גדלה, ולכן אנחנו נראה גם בום של הבאת עוד ילדים לעולם, בום של אחרי מלחמה, אחרי מלחמה ויש הרבה ילדים, נראה גם נישואים, ואחר כך גם נראה עלייה. אבל זה, אני מדבר על האפיק של למגורים. להשקעה, לדעתי אני פוסל. אז אתה אומר שנת 25, אתה כן מעריך שיהיה איזשהו התאוששות. כן, אבל לא עליות חדות, כמו שאנשים חלמו, שהייתה הריבית הריאלית... למה שהתרגלנו בשנים הקודמות. אין, הריבית הריאלית השלילית לא תחזור. אוקיי, בוא נתייחס
בנושא האחרון, הריבית האמריקאית, כמו שציינת, אולי תרד ביוני, הגירעון הישראלי גם צמח בעקבות המלחמה, אז בואו נסתכל על עוד אלטרנטיבת השקעה, שוק האג"ח. שוק האג"ח, למי שיש לו סבלנות, והוא לא רוצה סיכון, יש לו שוק אג"ח מצוין של אגרות חוב ממשלתיות. ויכול להיות שהוא יפסיד אפילו בטווח הקצר, שנה, שנתיים. כן? לכן, אבל צריך לדעת באיזה מח"מ זה משך חיים ממוצע, לא כולם יודעים את זה. אבל אפשר לשחק גם כן על העקום התשואה, איפה לקנות את האג"ח, היות שממשלת ישראל זקוקה עכשיו כרגע הרבה להון רב, היא מנפיקה עכשיו כל חודש 15 מיליארד שקל וחצי, שזה המון כסף. המלחמה פלוס ההוצאות של הממשלה ב3-4 שנים הקרובות, הכל ביחד יעלה לנו, אני מעריך, כ-300 מיליארד שקל, צריכים לממן את זה. בעצם הממשלה לוקחת הלוואות ואומרת לכם, לילדים שלכם, אתם תחזירו, ולנינים שלכם, אתם תחזירו את ההלוואה. כתוצאה מכך, התשואות הן גבוהות, הרבה שנים לא היו תשואות כאלה, כי הממשלה היה לה גירעון מאוד נמוך, ולכן זה מסלול שהוא גם טוב, אפילו הייתי אומר לאנשים שלא רוצים לקחת סיכון, לא רוצים לקנות בתים כמו שאמרת קודם לכן, לוקחים, יש להם תשואה, אפשר לקבל תשואה אפילו 4%, מעל 4%, 4.5% לאורך שנים, מה רע בכך? בלי סיכון, מממשלת ישראל, מה רע בזה? התשואות תישארנה עד שאנחנו נראה את חידוש העלייה בגביית מיסים. אני חושב שצריכים להעלות מיסים, אבל לא את המע"מ, המע"מ זה מס רגרסיבי, וזה גרוע שמעלים אותו, זה פוגע בעניים, אז זה נושא אחר. צריכים להעלות מס רכוש, גם כן נושא אחר, לא נדבר עליו כרגע. הממשלה תגבה יותר מיסים בהמשך, אין לה ברירה, היא לא יכולה להמשיך ולגייס כסף בשוק ההון, אבל גם תראה שהיא יוצאת החוצה ומגייסת כסף בחו"ל, היא מגייסת די בקלות. כי מי שמסתכל על המשק הישראלי, הוא רואה שהוא משק חזק. עכשיו, עם כל הצרות שלנו, אנחנו נעלה אולי מ-59% חוב לתוצר ל-68, 66, 68. ואתה חושב שבמדינות אירופה ב-OECD, הם עולים ל-86%. שים לב, הם 86%, אנחנו אחרי המכה שחטפנו, נעלה ל-68. אז שמחפשים איפה להשקיע, אפילו אומות העולם, איפה ישקיעו? רק ארצות הברית נשארה והודו. כל שאר העולם במיתון, אני אומר את זה לאט. שאר העולם או במיתון או בהאטה כלכלית. אז אני אשים את כספי במקומות כאלה, במקומות כמו באירופה, היבשת הישנה, שאנשים שם לא כל כך, נגיד, חרוצים, אפילו גרמניה, מצבה חמור, וכל הגיבורים שהלכו והשקיעו בגרמניה, הישראלים, למה אתה לא מראיין אותם, מה הם עשו, איך הם מרגישים ירידת ערך הנדל"ן שהם קנו ב10-15% בשנה האחרונה? למה הם לא באים להתראיין אצלך? שאלות טובות, אז אתה אומר שוק האג"ח כן יכול לתת תשואה טובה. לאורך שנים. לאורך שנים, אבל ציינת שגם הוא עשוי לרדת בשנה, עשוי לרדת, מצד אחד אבל אם הריביות יורדות, זה אמור לתת גם רווחי הון. כן, אבל זה לא רק זה, בטווח ארוך זה יותר קשור לגירעון ולממשלתי, לאורך שנים, והחוב הממשלתי, זה נושא, זה סבוך יותר, אבל צריכים לזכור את הכוח, מי שקונה את האג"חים, היות ושאמרתי ששיעור האבטלה נמוך, אז כל חודש נוצרים מיליארדי שקלים מהפרשה לפנסיה וקופות גמל ולקרן השתלמות. זאת אומרת, יש את מי שיקנה את החוב הממשלתי. אם היינו באבטלה גבוהה, זו הייתה בעיה. האבטלה נמוכה, חיכוכית. לכן כל חודש, כל ההפרשות האלה שדיברתי עליהן של העובדים, הם כוח לקנות את האגרות חוב הממשלתיות. אנחנו נכנסנו למלחמה ולצרה הזאת, ולאסון הזה, באחד המשקים החזקים ביותר בעולם. ולכן נוכל לספוג את המכה. שלמה, דיברת ששיעור החיסכון של מדינת ישראל מקום רביעי ביחס לעולם, שזה נתון מאוד חיובי לכלכלה הישראלית. בוא תרחיב את הנקודה הזאת, כי זה נראה לי גם מתקשר בין השניים. שיעור החיסכון בישראל הוא מאוד גבוה. היסטורית, הנטייה של היהודים היא לחסוך בשיעור ניכר, וצריכים לזכור שהאוכלוסייה פה היא בנויה מפליטים, פליטים מאירופה, מארצות ערב, עכשיו מאוקראינה, מרוסיה, היא בנויה מפליטים, רוב האנשים פה פליטים, והם באו במצב מאוד מאוד דואג, מה יקרה לגבי העתיד. זה בעיה, ולכן השיעור החיסכון מאוד גבוה. שיעור החיסכון, לכן אנשים נוטים לקנות דירה, ונוטלים משכנתה ומשלמים. הרי החיסכון גם בא לידי ביטוי שאני נותן משכנתה ומחזיר אותה, זה חלק מהחיסכון.
ולכן אנשים פה מאוד דואגים לגבי העתיד. נקודה שנייה שצריכים לזכור, שהתוחלת החיים בישראל היא בין הגבוהות בעולם, ועולה בשיעור יותר גבוה מאשר בעולם. תוחלת החיים עולה, אתה לא תאמינו, בין 2 ל2.5 כל 10 שנים. לא היה דבר כזה בעולם. מאז שהבריטים עשו פה סנזוס, מפקד, בשנות ה-30 של המאה הקודמת, תוחלת החיים עלתה בשליש. זה מטורף. גברים, מקום 8-9 בעולם, נשים, מקום 23, משהו כזה. זאת אומרת, אם תוחלת החיים עולה, אני צריך לחסוך יותר ליום סגריר לזקנה. מה שנקרא אנשים, להביא פיליפינית, עזרה רפואית וכו'. כך לא יודעים מתי אנחנו הולכים לעולמנו. לכן, שיעור החיסכון הוא מאוד מאוד גבוה. מה עוד, סיבה נוספת לכך היא שהאוכלוסייה הולכת ונהיית יותר משכילה. ככל שהאוכלוסייה משכילה יותר, היא בעצם יודעת לשמור על חיים בבריאות גבוהה יותר, ואז תוחלת החיים שלה עולה. וככל שההשכלה פה עולה, תוחלת החיים עולה, וצריכים לחסוך יותר, ואז צריכים לחסוך יותר. ואנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת, ששיעור ההשכלה של הנשים כבר עבר את זה של הגברים. ולכן אנחנו צריכים לראות שהחיסכון פה מאוד מאוד גבוה, וזה טוב. וזה מאפשר גם לאוצר להנפיק אגרות חוב, ויהיה מי שיקנה את זה. את החיסכון מחפש איפה להשקיע, ולכן יכול להשקיע באגרות חוב ממשלתיות. כמובן שיש אפיקים אחרים, יש הטבות מס, יש גם מניות, יש אינדקסים, אבל זאת הסיבה לכך ששיעור החיסכון פה גבוה, בגלל המודעות של היהודית לשואה, לפליטות ושל הקיום. אבל למה זה טוב, וזאת הנקודה, ששיעור החיסכון הוא גבוה? בוא נחדד את זה. למה זה טוב לכלכלה? מאיפה המקור הכספי הזה מגיע? שיעור החיסכון גבוה מאפשר בעצם, מה בכלכלה, איך זה עובד? שיעור החיסכון הופך להשקעות. ככל שהמשק חוסך יותר, החיסכון הזה הרי הוא לא יושב בעו"ש, בסופו של דבר, הוא הולך לכל מיני גורמים שמגייסים את הכסף, והם משקיעים. במקרה, גם המדינה שהיא נוטלת את הכסף, שהיא מנפיקה אג"ח, בדרך כלל גם היא משקיעה בכבישים, בחינוך, בכל מיני, בנמלים, מה שאתה רוצה. נכון שעכשיו יש כרגע, בגלל המלחמה, חלק מהכסף לא יהיה פרודוקטיבי, כי זה הולך למלחמה, זה לא מביא פירות. אבל בדרך כלל גם המיסים של הממשלה מביאים לכך שהיא משקיעה. תראה את מערכת הכבישים בישראל, מערכת הרכבות בישראל, או שהולכים בשוק ההון, אנשים מהחיסכון, חברות מנפיקות, ואז החברות האלה מקבלות את הכסף. מה הן עושות עם הכסף? משקיעות. ככל שאתה משקיע יותר, המשק צומח יותר. ככל שהמשק צומח יותר, יש יותר תעסוקה. ככל שיש יותר תעסוקה, יש פחות אבטלה. ככל שיש פחות אבטלה, אנשים יותר מאושרים. ולכן אנחנו מקום 5 בעולם בעושר, אנשים מאושרים. שואלים גם את האנשים, לא רק אם אתם מאושרים, יש פה גם סקרים בארץ, שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה עושה, האם אתה מרוצה מהשכר שלך? מרוצים. האם אנחנו מרוצים גם במערכת הבריאות? מרוצים. מקום 9 בעולם. מערכת הבריאות בין הטובות בעולם. מה רע? אני מסכים שבסך הכללי המצב בישראל הוא טוב, יחד עם זאת, גם יש לא מעט אנשים שמתקשים לסגור את החודש, וגם זה... אמרנו, כרגע יש בעיה כרגע. גם עוד לפני המלחמה היה לא מעט. עכשיו בוא נסתכל, אם אני מבין בין דבריך, שגם חלק גדול מהכסף הזה מגיע מתוך, נקרא לזה, הכספים של הפנסיה, החיסכון הזה. כן. אז אני בנקודה הזאת רוצה באמת לגעת, המדינה העבירה איזשהו חוק שהתחיל קצת, למעשה התחיל לראשונה בשנת 2008, לכאורה חוק מאוד חיובי. המדינה נותנת הטבת מס, ומצד שני מכריחה את הציבור לחסוך לפנסיה, כי היא אומרת שאתם תצטרכו את הכסף הזה. אבל בכל זאת יש פה כמה סוגיות מאוד בעייתיות סביב הנושא הזה. אני חושב שאולי הראשונה בעצם קביעת החוק, המדינה באה ואומרת, אני לא סומכת על שיקול דעתכם. אתם לא מספיק, אין לכם הבנה פיננסית מספיק טובה, אתם לא תדעו להתארגן, כמו שאמרת, תוחלת החיים, לא להתארגנו, אני בתמורה אתן לכם גם הטבת מס נדיבה. האם זה סביר שכך מדינה צריכה לפעול בצורה כזו מול האזרח? יש פה סוגיה קשה, אבל בואו נסתכל רגע מנקודת ראותה של המדינה. כשהממשלה לא כפתה פנסיית חובה, אנשים חגגו, בילו, הוציאו כסף. הם חשבו שהם, בייחוד נגיד אצל גברים, שזה השיא שלהם מבחינת הכוח הכלכלי, הם יוכלו לעד בשפע. מה מתברר? שאתה מזדקן, אתה צריך יותר תרופות, יותר בתי חולים, יותר עזרה וכו', ואז הם באים ובוכים, אין לי עזרה, רוצים עזרה סוציאלית, רוצים כסף מהמדינה.
הולכים לביטוח הלאומי, אין לי כסף, אני גובה מרעב. אני הרי אמרתי לך, במשך שנים תחסוך, עכשיו אתה נזכר, חגגת, שתית בירה בבתי מרזב, מה קרה? מה המדינה אומרת להם? אתה תחסוך, כי אתה לא מבין שאתה תהיה זקן, ההוצאות שלך עולות בשיעור חד. מה קורה? כל פעם שאתה צעיר, החיים נמשכים. ברגע שאתה מזדקן, אתה צריך יותר עזרה של האחר, יותר תרופות, השעות שאתה יכול להיות פעיל יורדות, ואתה צריך יותר כסף. גם שיעור החיסכון של הקבוצות האלה, שלא התנהגו היטב, היא בעייתית, לא יספיק להם מה שהם חסרו, גם כן, זה לא יעזור. ואז הם באים למדינה, אומרת, תתני לי כסף, המדינה בסוף לא נעים לה, נותנת. ואז היא צריכה להטיל מיסים על אלה שעבדו, כדי לעזור לאלה שלא עבדו ולא התאמצו ובזבזו. מטיילים בעולם, מבלים בכל העולם, ואחר כך אומרים, אין לי כסף. עושים בר מצווה מאוד מפוארת, אחרי 10 שנים אומרים, אין לי כסף. אני ביקשתי ממך לעשות בר מצווה מפוארת, תגיד לי. זה בעיה. כנגד זה יש פה בעיה שנוצרת, בעיה חדשה. כי הפנסיית חובה, למה היא גורמת לכך? שאני חייב לחסוך, אבל בזמן שאני דווקא בונה גם את הקן המשפחתי. אז אני בעצם, לוקחים לי את הכסף, אז יש לי פחות כסף, בנטו. זה כסף שלי, שאני אקבל אותו עם יציאה לפנסיה. אבל כרגע, שאני בונה את המשפחה בגיל, נגיד, 25, 35, 22, 35, יש לי פחות נטו, ואז שאני רוצה לבנות את הקן המשפחתי ולקנות דירה, יש לי פחות כסף. ויש לי גם פחות כסף להחזיר כל חודש. ואז אני נוטל משכנתה. אז יש פה איזה משהו בעייתי. מצד אחד מאלצים אותי לחסוך, מצד שני את הכסף שלקחו ממני, אני חייב ללכת לגייס אותו דרך הבנקים, מערכת הבנקאות, למשכנתאות, וזה פוגע בי. יכול להיות שיש פה מקום לחשוב מחדש, ואני מעלה את זה פה לראשונה. להגיד, היות ותוחלת החיים עולה, היות בזמן הקמת הקן היא מאוד חשובה, הקן המשפחתי, בואו נגיד לאנשים, אתם חייבים לחסוך לפנסיה החל מגיל 30. לא עם היציאה מהצבא בטיול בדרום אמריקה או בהודו, מיד שאתם חוזרים לעבודה על לימודים, מגיל 30 נדחה את זה, מגיל 30 אתה חייב לחסוך לפנסיה, עד אז שאתה מקים את הקן המשפחתי ואתה קונה דירה, אתה לא חייב לחסוך, מתוך תקווה שהוא ישתמש בכסף הזה נטילת משכנתה, פחות משכנתה, ויהיה לו פחות עול. צריכים לחשוב על זה, על הנקודה הזאת, כי הכוונה של הממשלה הייתה נכונה וטובה, אולי מה שהממשלה לא שמה לב, שב-40-45 שנה תוחלת החיים עלתה ב10 שנים. אז בואו נזיז את זה מ-22 ל-30, מ-22 ל-30, אני אומר, אנשים גם כמובן בני 20 עובדים, ל-32, ולהגיד לו, תדמה, מהגיל הזה אתה חייב לחסוך בפנסיה, כי אני לא רוצה שאתה תהיה עול על משלם המיסים ביציאתך לפנסיה, כשאתה כל החיים התפרפרת ובזבזת כסף, פתאום אין לך כסף. איפה כל השנים שעבדת? אני מכיר הרבה אנשים שאומרים לי, אני עבדתי פה 50 שנה ועכשיו אין לי כסף. אני שואל אותו, מה עשית עם הכסף? מתברר שהוא נהנה בהרבה בילויים, לא ניכנס לפרטים. אז אתה עכשיו באמת עלה פה סוגיה חשובה, באמת האם להכריח ובאיזה גילאים, רק בואו נזכור שבאידיאל אולי בתקופות יותר מוקדמות, אנשים באמת היום מתחתנים בגיל צעירים, ההורים שלי התחתנו כך, אבל היום צעירים היום גם מתחתנים רק לאזור גיל 30, אז אתה יודעת שהם ככה מקבלים את התבונה. לא, ממוצע עדיין, בגלל שיש דתיים וזה, ממוצע 26, נכון. זה ממוצע, אנחנו הולכים. נכון שעד לפני שנתיים, כל 10 שנים זה עלה בשנה, עכשיו זה נעצר. אז נכון, גם מתחתנים בגיל יותר מאוחר, שזה גם כמובן בעייתי, כי גברים יכולים להתחתן בגיל מאוחר, נשים הן מוגבלות מבחינה ביולוגית, זה נעצר. העלייה בגיל הנישואים נעצרת עכשיו כרגע. כי בסופו של דבר, אישה, עם כל הכבוד לנשים ונערות, הן לא יכולות להמשיך ולעלות בגיל הנישואים שלהם, יש להם בעצם משהו ביולוגי, אומר להם עד פה, זה נגמר. אז הן צריכות להיזהר. אז השאלה היא באמת אם מישהו אחרי צבא יש לו מספיק תבונה להסתכל על המשכנתה שהוא רק מתחתן כמה שנים אחרי, זאת שאלה למחשבה. ובכל זאת אני עדיין רוצה לשאול, ומה לגבי החינוך? המדינה כאילו בסוף כופה עליך, מצד שני לא באמת מרימה את הכפפה ובאה בכלל להדריך את הציבור באיזושהי צורה. זאת בעיה קשה מאוד, החינוך פיננסי, ואני חושב המדינה מצידי, כמו שהיא מסבסדת הרבה דברים, צריכה לסבסד בתי ספר לחינוך פיננסי,
אני גם לימדתי בכלל למינהל, חינוך פיננסי, להסביר לאנשים איך לחסוך ומה לעשות, ואיך לנהל את הכסף, איך לנהל את המשכורות, משכנתא וכו'. חסר חינוך פיננסי, ואני חושב אפילו שצריכים להוריד אותו לכיוון בית ספר התיכון. מצידי, משישית להתחיל ללמד, כן? להתחיל ללמד חינוך פיננסי, לומדים פיזיקה, מתמטיקה, כימיה, גם חינוך בתלמוד, כבר לא מלמדים, במקום התלמוד, חבל שלא מלמדים תלמוד, אז בבקשה חינוך פיננסי להכניס. ללא ספק, שאנשים שיתחילו להבין את המשמעות של, לדוגמה, ריבית דריבית. רוב האנשים לא יודעים לחשב ולא יודעים מה זה ריבית דריבית, וזה בעיה. אתה צודק לחלוטין, חינוך פיננסי הוא הכרח. בוא נסתכל על חבר'ה בני 20, 30, הם בכלל לא בטוחים שהם יקבלו את הערך הכלכלי הנוכחי של הפנסיה שלהם. זאת אומרת, אתה יודע, כשאם אנחנו מסתכלים קדימה, עם אינפלציה וכו', הערך הריאלי באמת תישמר. מה היית ממליץ להם? האם אתה גם אולי מאשש את החשש שלהם? בסוף הדבר, מערכת הפנסיונית בישראל היא מאוד חזקה, בנויה היטב, באמת לתלפיות, וגם שהיה משבר בזמנו ב-2003, המדינה הצילה את קרנות הפנסיה הוותיקות, היה שר האוצר הזה, היה ראש הממשלה דהיום, ביבי נתניהו, ובעצם הממשלה עד היום מזרימה כסף לקרנות העתיקות, הישנות, הוותיקות, שכמעט פשטו את הרגל. בסך הכל מערכת הפנסיה פה בנויה היטב לתלפיות, והתשואות מאוד מאוד סבירות לאורך שנים. אז אני חושב שאין להם מה לדאוג. הם צריכים פשוט לעבור חינוך פיננסי ולהתחיל להבין את זה. ואם הם יכולים, נגיד, הם יוצאים 3-4 פעמים לבילויים בשבוע, שפעם בשבוע יישארו בבית וילמדו מה זה פיננסי. נגיד, מה שאמרתי, ריבית דריבית. אני נותן להם עד הרעיון הבא איתך ללמוד את הנושא הזה. אוקיי, אז אתה למעשה אומר להם, חבר'ה, אתם יכולים להיות רגועים. ההמלצה היא גם נקודה מעניינת. בואו נתייחס לכך שבסוף גם כל נושא הזה של הפנסיה. כמו שאמרנו, לכאורה חוק חיובי, אבל מצד הממשלה היום זה הטבת המס הכי גדולה בפער דרמטי משאר הטבות המס. 24.3 מיליארד בשנת 23, כאשר שאר ההטבות הם 7, 5, 4, זאת אומרת, הבדלים משמעותיים כמו... אז למעשה המדינה פה גם מוציאה לא מעט כסף, גם מכריחה, גם מוציאה הרבה כסף, אתה יודע, זה... היא מוציאה כסף, אבל כשהוא יוצא לפנסיה, והוא חולה, אז הוא נזקק לה פחות. אז היא יודעת שהוא לא יהיה בפתח ביתה בקבץ נדבות מהמדינה, שהוא יגיע לגיל 67-70, כי בעצם הוא יחסוך. אז היום היא משקיעה כדי לקבל את זה, עד שלא יבקשו מן הכסף שאותם אנשים יזדקנו. אין לה ברירה. עכשיו, יש מדינות שנגיד לא עושות את זה, אז בסוף הן נאלצות לעשות את זה. הרי אתה לא יכול להגיד לאנשים לישון ברחוב, הוא לא יכול להיכנס לבית חולים. מה הוא עושה בעצם? אני עוזר לו כדי שיהיה בריא, שיעבוד, שיחסוך. אז הוא יבוא פחות לבתי חולים. דרך שאני זורק אותו היום, מצבו יהיה פחות טוב. זה לא... נכון שהסכום שאמרת הוא נכון לחלוטין, אבל אני חושב שזאת השקעה נכונה ונבונה של המדינה. הרי גם לפעמים המדינה אומרת לי, כל מיני גורמים אומרים להם, אני לא נותנת לך הטבות, אני לא עוזרת לך. אז בסוף מה יגיע נקודה שיבוא איזה פוליטיקה, יגיד, אני מוותר לכם על החובות. אני אתן לכם פה, הרי הנה, המדינה הכריחה אותם לעשות כל מיני דברים, אנשים לא יכלו לקנות דירה, אז עשו דיור למשתכן. יש כל מיני תוכניות האלה, דירה למשתכן, וכל מיני ככה. מה קרה? למה נותנת את זה? זה גם כמיליארדים. כי אתה לא יכול לחסום את האנשים בדישם, לא כמו לחסום שור בדישו. אבל בסוף הדבר, אם אין לו כסף, תאלץ לעזור לו. אז תגיד, לא עוזר לך? מה, אבל אתה רואה שאתה עוזר לו. אתה אומר, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה אחרת. למה המדינה מסבסדת את העשירים באמצעות האוניברסיטאות? למה השכר הלימוד באוניברסיטאות 12-13 אלף שקל, שזה רק העשירים הולכים לשם, כי זה השכבות החזקות, יש סבסוד של 40 אלף שקל לשנה, שכל סטודנט מהשכבות החזקות, האחרים הולכים למכללות, למה שהמדינה לא תעלה את שכר לימוד ל-30-40 אלף שקל, ותיתן הלוואות למי שנזקק? אבל למה את זה לא מעלים? את הנושא הזה לא מעלים, וסבסדו לי את 3 הילדים שלי. אני מרוצה, למה סבסדו לי את הילדים? למה הנושא הזה לא עולה? כי אלה שבשלטון, שכותבים ומדברים, הם בעצמם נהנים מהטבה. הרי מדברים כרגע על החרדים. למה לא מדברים על הסטודנטים באוניברסיטאות שמקבלים כל שנה 40 אלף שקל מתנה ממדינת ישראל? אתה יכול לענות לי על זה? שאלה מעולה.
גם אני לא נהניתי, האמת שנהניתי בתואר השני. אוקיי. אני נוטה, קודם כל, למה לא מדברים, אתה יודע, זה הרבה שיקולים. כי השכבה השלטת תמיד מעלה את הנושאים אצל האחר. עכשיו מנהלים אצל החרדים. אז בבקשה, אני מבקש אתכם לפני שאתם מבקשים מהחרדים, וצריכים, הם צריכים לדעתי חלק מהם להתגייס ולעבוד, אז מבקש גם שהשכר באוניברסיטאות, שכר הלימוד, יהיה 45,000 שקל בשנה. למה את זה לא מעלים? כי אלה שמעלים את הנושאים, הפטפטנים למיניהם, בכל מיני רשתות, הם בעצמם השכבה השלטת. לכן הוא רואה את מה הוא רואה? את השני. את השני. הוא רואה מי צולע? האחר, הוא אף פעם לא צולע. הוא תמיד טהור, תם, שלם. אני מקבל את מה שאתה אומר, ועדיין, אני עדיין חושב אתה יודע, המדינה בסוף, אתה אומר מצד אחד, משלמת את הכסף הזה, את המיליארדים האלה, בשביל שבעתיד לא תצטרך לשלם, אבל האם השאלה היא, אתה יודע, בוא נאמר, האם היה אפשר לעשות את זה גם בדרך אחרת, שאני אומר דרך אחרת, כמו שדיברנו, חינוך יותר מטיב, לא, דרכים אחרות, שאולי, אני אומר, המדינה לא הייתה חייבת את כל הכפייה הזאת של הפנסיה. בוא נסתכל על עוד דבר, תקרת השכר, קח לדוגמה תקרת השכר לפנסיה, מי שמרוויח עד כ-31,000 שקלים שכיר, אז המדינה בשלב הזה, מי שמעל כבר צריך לשלם מס מלא על זה הגיוני. עכשיו זה הגיוני, נכון, מצד שני. אני רוצה לתת את הטבות, אבל לא מוגזמות. שזה מעולה, אבל השאלה היא אז למה הם מכריחים את החלק שמעל, גם לחסוך אותו בפנסיה, אם אתם לא נותנים הטבה, למה אתם עדיין ממשיכים להכריח? זה שאלה, בדרך כלל גם אלה שמשתכרים מעל 30-40 אלף שקל, הם יודעים איך לנהל את עניינם, אצלם אפשר להגיד להם, אפשר למצוא את המסלול שאתם לא חייבים מעל להטבה, אבל זה סוגיה, אבל היא לא כך חשובה לדיון. סוגיה האחרונה, תאוות השנים, אמנם בבתי השקעות, אבל בכל זאת, בוא נתייחס לזה. המדינה מרכזת כוח אדיר בידי הגופים המוסדיים. בסוף כל הכסף מגיע לכ10 גופים, מוסדות פיננסיים. ואם אני רוצה להשקיע, נניח שלמה מאוד עכשיו, יש לו איזה סטארט-אפ, ואני אומר, אני סומך עליך, ואני רוצה שאתה תנהל לי את הכספים. זה כבר לא כזה פשוט. זה לא פשוט, כי המדינה פוחדת משרלטנים שיקימו סמי בתי השקעות ולא יהיו אחראים. זה כסף של הציבור, למדינה יש אחריות. היא צריכה לבחון האם הוא עבר, יש לו רישיון, האם הוא מכיר את החומר, האם הוא הגון, יש לו הון עצמי וכו'. זו סוגיה מאוד סבוכה. היא יכולה לעודד להקים עוד גופים, ואני חושב, במקום להקים עוד גופים, אני חושב שהיא צריכה להתערב יותר בנושא של דמי ניהול ודמי הפקדה, לדעתי הם גבוהים מאוד, וזה מגיע לפעמים מי שלא יודע לנהל את העסק שלו וכו'. לפעמים זה מגיע לשליש מהפנסיה שלאורך שנים הם גובים ממך. כסף גדול הם נוטלים לך לאורך שנים, מה-0.5, 0.6, 0.7, 0.8 לאורך שנים, זה הופך להיות שליש מהפנסיה שלך כבר בתי השקעות לוקחים. הסוגיה הזאת היא מאוד מאוד כואבת, צריכים לדון בה. אני חושב שהמדינה גם עשתה איזושהי כברת דרך בנושא הזה של דמי ניהול, אבל בוא לא נשכח שבסוף רוב הבתי השקעות, ברוב הגדול הם נעים סביב איזשהו בנצ'מרק. זאת אומרת, אתה אומר, אוקיי, מזה שאני חושש משרלטנים, אני למעשה קוצר את כל השוק ומרכז את הכוח בידי 10 אנשים בערך. אבל דווקא אצל אלה שמשתכרים מעט, דמי הניהול ודמי ההפקדה הם גבוהים. עוד פעם החלשים, שיש להם פחות הון, שלהם בתי הפנסיה המוסדיים, שיש להם פחות עניין להחזיק בהם, דווקא הם משלמים, הצעירים משלמים יותר, באחוזים. אז אני לוקח איתי מהשיחה הזאת שלמה באמת את מה שאמרת, אולי המדינה צריכה לשקול באמת את העניין הזה של, אתה אומר, תקופת זמן שבה אולי צעירים באיזה שהם גילאים, אולי לא יהיו חייבים בפנסיה, אולי ייקחו את זה איתם לטובת משכנתה. כן, לא פנסיית חובה, כן, נכון. לטובת המשכנתה. נכון. תודה רבה. תודה רבה שאני אצלכם, תודה. ותודה לכם הצופים. תודה לכם הצופים.